במחנה ההשמדה אושוויץ הייתה תזמורת נשים. הן אולצו על ידי האס-אס ללוות בנגינה של ולסים עליזים את צעדת עובדי הכפייה. עכשיו משחזרת תזמורת סימפונט רעננה את צלילי אותה תזמורת ואת סיפורה של המנצחת האגדית שלה, אלמה רוזה. הכתבה של אילן לוקאץ'. ושלוש שנים אחרי שמתה במחנה ההשמדה, קמים לתחיית צלילי התזמורת של אלמה רוזה, תזמורת הנשים של אושוויץ בירקנאו. צלילי המרשים, האריות והוולסים שנגנו האסירות כל יום וכל ערב מול עשן המשרפות. והצלילים מספרים את סיפורה הנורא והנפלא של תזמורת הנשים ושל המנצחת שלה, שידעה שחייה שלה וחייהן של הנגניות תלויים בכל תו ותו. מנהגים כדי להביח את החיים. אם מי שבאה אליה להיבחן לתזמורת והיא לא מנגנת טוב, היא יודעת שלא לקבל אותה זה כמו גזר דין מוות בשבילה. אלמה רוזה הייתה מאוד קפטנית, היא חשבה שצריך לנגן טוב, והיא חשבה שצריך לנגן ברמה שמחר צריך להופיע בקרניגן הול. היא אמרה תמיד, אם אנחנו לא נגן טוב, אז אין שום שיקול לא לשלוח אותנו מחר לקרמטוריום. לפני המלחמה הייתה אלמה רוזה נערת הזוהר של וינה. בשיחה במשפחת אצולה תרבותית, אחייניתו של המלחין גוסטב מאלר, כנרת מוכשרת, בת לאב כנר. היא הייתה סלב בקנה מידה בינלאומי. סיירה באירופה עם תזמורת נערות הוואלס הווינאיות שלה, עד שפרצה המלחמה והיא נשלחה לאושוויץ. נודע שהיא וירטואוזית, והכניסו אותה לבלוק 10 באושוויץ, ואחר כך שחררו אותה לבירקנאו, והיא הייתה מנצחת. אחר כך בבירקנאו על התזמורת. את הצ'רדש בקונצרט לזכרה ניגן איתי צורי על כינור מיוחד. כינור של קלייזמר מלפני המלחמה, עם חמישה מגיני דוד, כינור שהתגלגל במחנות ושוחזר עשרות שנים אחר כך בידי בוני הכינורות האומן אמנון ויינשטיין. כינור שנושא מתחת ללקה החדשה צלקות ישנות, המעידות כיצד ניגנו בו בגשם ובשלג. אולי גם עליו נכפה ללוות יהודים על מותם. גשם ירד עליו. הכלי הזה סבל, פשוט סבל. אלמה רוזה מתה באושוויץ ברביעי לרביעי 44. אפילו המפלצת דוקטור יוזף מנגל חלק לכבוד. הילדה נסעה לפלסטינה והקימה את קיבוץ נצר סירני. אבל בכינור היא לא נגעה מאז.